רגע, דניאל. טוב, נראה לי שאנחנו נתחיל. אנחנו גם ככה מוגבלים עד לתשע וחצי. אז אנחנו, רק תגידו לי שאתם רואים את המסך עם המהר"ל, אתם רואים אצלכם את המסך? כן, רואים? כן, רואים. מעולה. הבנתי אותך, עדי, בסדר. טוב, אז אנחנו בסייעתא דשמיא, אחרי שזכינו לפני פסח לסיים את ספר הכוזרי, אנחנו מתחילים היום את ספר תפארת ישראל של המהר"ל. אני רוצה להגיד כמה מילים לפני שאנחנו נכנסים להקדמה, וגם לנסות באמת להתקדם היום, אולי נזכה אפילו לסיים כבר את ההקדמה, כדי להתחיל פעם הבאה את הפרקים עצמם. לא נלמד את כל הספר, פרקים נבחרים. אז הכוזרי היה בעצם יסודות האמונה, כלומר הוא בנה לנו את התשתית
של איך אנחנו מסתכלים בכלל על היסודות שהשם יתברך רוצה שדרכם נתקשר אליו, גם על הקשר שלנו כעם ישראל, גם הקשר שלנו לתורה, גם על הקשר שלנו לנבואה, וכולי וכולי, כל הדברים שדיברנו עליהם באריכות, וגם על ההקבלה שבין זה לבין התפיסה של אומות העולם ביחס לכל מיני סוגיות רוחניות ופילוסופיות. התלבטתי קצת לאן להמשיך הלאה, אבל היות ובאמת שבועות לקראת עומד בפתחנו בעזרת השם, אז היה די ברור לי לעסוק בענייני התורה זה דבר משמעותי בדרך לקראת שבועות, ומילא מתבקש זה התפארת ישראל של המהר"ל. רק כמה מילים כדי להכניס אותנו לעניין, המהר"ל חי לפני בערך 500 שנה, אחד מגדולי ישראל המוסכמים והמפורסמים ביותר, כלומר מדהים לראות שגם החסידות וגם המתנגדים לחסידות ינקו ויונקים עדיין שניהם מהמהר"ל. יסודות המחשבה של עם ישראל במידה רבה בנויים על דברי המהר"ל באופן מאוד מאוד שיטתי ועמוק, והסיבה לזה היא כי המהר"ל עוזר לנו ולוקח אותנו לעומק היהדות בצורה הכי מובהקת שלה. כלומר, אולי אפשר להגיד שמי שהמציא את הנקודת קשר עומק בינינו לבין, סליחה, בין התורה לבין עם ישראל, כלומר, איך לומדים תורה לעומק, זה המהר"ל בהגשה שלו של הדברים אלינו, ועדיין צריך להגיד שהשפה שלו היא לא תמיד קלה. הרבה פעמים הוא חוזר על דברים מכמה כיוונים כי הוא רוצה להבהיר אותם בכל מיני צורות, וזה הופך את זה למשהו שנהיה לנו קצת יותר מורכב להצליח להבין אותו עד הסוף. אז צריך ככה לפעמים קצת יותר לעיין בדבריו כדי להבין מה הוא אומר בדיוק. אנחנו כדרכנו נשתדל לא להיכנס לכל פרט ופרט בתוך דברי המהר"ל, אלא ללכת על הרעיון המרכזי. המהר"ל כתב כמה וכמה ספרים, לא נעסוק בכולם כרגע, כי בהמשך גם נלמד עוד חלקים מהם, אבל אחד מהחשובים שבהם הוא הספר הזה, תפארת ישראל, שכשמו כן הוא עוסק בתפארת של עם ישראל, והיא התורה. וכל הספר כולו עוסק גם בהגדרת מהות התורה, וגם ביחס שבין ישראל לבין התורה, וחשיבות התורה לתוך החיים שלנו היום. ושוב אני אומר, אנחנו לא נמצא פה הרבה הדרכות פרקטיות, הן יותר הדרכות רוחניות. כלומר, הוא יותר עוסק בשאלה הרוחנית של איך עושים ומה נכון לעשות. אז אנחנו מתחילים מתוך ההקדמה של המהר"ל, כשההקדמה שלו לספר הזה היא מאוד מעניינת, כי הוא נוגע פה בכמה סוגיות מאוד חשובות, אני מתחיל לקרוא בפנים, בהתחלה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. הכתוב הזה רוצה לומר, כי התורה חפץ מונח, כן, זאת התורה אשר שם משה, חפץ מונח. כל הרוצה לזכות בה, יזכה בה. ובכך לא אמר אשר שם לבני ישראל, רק אלא לפני בני ישראל, כמו דבר המונח לפני כל, כל הרוצה לזכות בה, ולא יאמר האדם כי התורה לא ניתנה רק לגדולי החכמים שהם רחוקים מן הטעות, אבל התורה ניתנה לכל. ולא יאמר גם כן, אולי יש גב התורה. כלומר, שוב, המהר"ל מתחיל בלכוון אותנו לזה שהתורה ניתנה לכל עם ישראל, היא הושמה. כלומר, הקדוש ברוך הוא שם את התורה לפני בני ישראל ואומר לנו, בכבוד. ודבר זה פרשו במדרש, הביאני אל בית היין ודיגלו עליי אהבה, רבי יונה אמר שני חברים העוסקים בהלכה, זה אומר ביתיו של הלכה, וזה אינו אומר ביתיו של הלכה, אומר הקדוש ברוך הוא ודיגלו עליי אהבה. אמר רבך העם הארץ שקורא לאהבה איבה, כגון ואהבתה ואהבתה, אמר הקדוש ברוך הוא ודיגלו עליי אהבה עד כאן. המדרש הזה הוא מדרש מופלא ונפלא, בואו נראה רגע איך המהר"ל מסביר אותו, ואז נסביר עוד קצת. פירוש, אומר המהר"ל, בית אב של הלכה, שורש הלכה וטעמה. ומפני זה נראה כי הברכה על לימוד התורה, לעסוק בדברי תורה. ואין מברכים ללמוד תורה, להביא ברכת התורה. טוב, נסביר רגע את המדרש ואז נסביר את מה שהוא אומר פה על העניין ברכת התורה. המדרש אומר שיש שני תלמידי חמי שמשנים ועוסקים בתורה. אחד אומר ביתיו של הלכה, כלומר אחד אומר הלכה שיש לה שורש וטעם, כלומר הוא מסביר את הדבר נכון, והשני אומר את זה לא נכון. ועדיין הקדוש ברוך הוא אומר ודגלו עליי אהבה. כן, אל תקריא ודגלו אלא ודילוגו, גם הטעויות שעם ישראל טועה בתורה, הם רצויים לפני הקדוש ברוך הוא, גם אם הוא לא מכוון למה שהקדוש ברוך הוא רצה, עצם זה שהוא לומד תורה, עצם זה שהוא עוסק בתורה,
זה בעצמו רצוי וחביב לפני הקדוש ברוך הוא, ולכן אומר המהר"ל שהברכה כמנהג האשכנזים לעסוק בדברי תורה, ולא על דברי תורה כמנהג הספרדים, אבל האשכנזים אומרים לעסוק בדברי תורה ולא ללמוד תורה. למה לא מברכים ללמוד תורה? כי עצם העיסוק, לא האם למדתי עכשיו את הדבר הנכון, האם אני עכשיו הגדרתי באמת את מה שצריך לקרות, אלא עצם זה שעסקתי בתורה, זה עצמו המעלה שהקדוש ברוך הוא נתן לזה. ואם שיש לפרש שלכך אנו מברכים לעסוק בדברי תורה, מפני שהברכה הזאת היא ברכת המצוות, שחייב לברך על כל מצוות עשה, ואין מצוות עשה רק בדבר שיש בו מעשה, שהרי נקרא מצוות עשה שחייב לעשות, ובכך יש לברך לעסוק, דהיינו לימוד התורה במעשה, וזה כאשר הוא מוציא הדיבור, זה נקרא עסק בתורה, שהדיבור נחשב מעשה. אבל לימוד נקרא הבנת הדבר מה שלמד, ואין הברכה רק על מעשה המצווה. ואם למד בעיון במחשבה לבד, אין לו לברך לעסוק בדברי תורה, שזה נאמר על המעשה. אז המהר"ל קצת מפלפל פה בפשט של הברכה, הוא אומר, למה אמורים לעסוק? כי הברכה שאני מברך, אני אמור לברך על העשייה האקטיבית של המצווה. והעשייה האקטיבית של המצווה היא זה שאני מוציא בפה. כן? חזר אגב דורשים על הפסוק, כי חיים הם למוצאיהם, אל תקריא למוצאיהם אלא למוציאיהם בפה, שאדם צריך להוציא את התורה בפה, לעסוק בדברי תורה, במובן שהוא מוציא אותה בפה, ולכן אם הוא למד רק בעיון המחשבה, זה לא מספיק. אז זה הכוונת הברכה, הוא אומר. אבל הוא מסביר, הוא ממשיך המהר"ל ואומר, אמנם נראה לומר, כמו שאמרנו, כי לכך מברכים לעסוק בדברי תורה, כי ללמוד תורה לא שייך רק על מי שלמד תורה ומכוון ההלכה לאמיתה. זה ללמוד תורה. שבזה שייך ללמוד התורה. אבל מי שאינו מכוון ההלכה על אמיתותה, אין, זה לימוד. לכך מברכים לעסוק בדברי תורה, בין שהוא מכוון ההלכה, או שאינו מכוון ההלכה, רק שיכוון ללמוד האמת, אף על גב ששגג. הרי כי לימוד התורה לעצמו נקל מאוד, ואין צריך לחוש לשום דבר. אומר המהר"ל, שוב, וזה סיכום למה שהוא אמר בהתחלה, התורה ניתנה לכל עם ישראל, והיא מונחת לפני כל עם ישראל, וגם מי שעוסק בתורה באופן שהוא לא מדויק, ובאופן שהוא אפילו טעות, הוא לא מבין נכון את מה שהוא קורא, הוא קורא את זה לא טוב. כן, אפילו המדרש שם אומר שהוא קורא במקום ואהבתה ואהבתה, ההפך הגמור. אבל עצם זה שהוא עסוק, הוא עוסק בתוך התורה, בעצם זה הוא כבר שייך לברכה הזאת של ברכת התורה, הוא כבר שייך למצווה, הוא כבר שייך לתורה. וזה מה שהמהר"ל רוצה לבוא ולומר. שהתורה לא שייכת רק לרב עובדיה, שיודע לכוון לאמיתה של תורה. היא לא שייכת רק לרב אושר וייס שיודע לכוון לאמיתה של תורה. היא שייכת לכל אחד מאיתנו גם אם אני לא יודע לכוון לאמיתה של תורה, ואפילו סביר שאני אתאה. כמובן, כל עוד אני לא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, כלומר, אני לא מנסה לעשות מה שלא צריך לעשות, ולהוציא מהתורה את מה שלא צריך להיות בתוכה, שזה ודאי לא לימוד תורה. אלא בעצם זה שאני עוסק בתורה, ומנסה לגלות את דבר השם שמתגלה דרך התורה, זה עצמו לעסוק בדברי תורה. ואז אומר המהר"ל ככה, אמנם, לשום דברי תורה לפני זולתו, הוא קשה משני פנים. כלומר, אם הוא רוצה עכשיו ללמד, האחד, כי אם אינו מכוון ההלכה להאיר עיני זולתו בדבר אמת, למה לא? אם עכשיו הוא לא מצליח לדייק ולגרום לחברו להגיע, הוא לא מנסה גם בעצמו, אבל הוא לא מנסה לעזור לחברו להגיע לדבר אמת, אז בשביל מה הוא מלמד? בשביל מה הוא עוסק בתורה? כי תכלית מה שיכוון המניח דברי תורה לפני זולתו, להחכים אותו בדברי אמת ויושר. ודרך האמת, רחוק משיימצא, ומכל שכן בדורות האלו שעבדה חוכמה מבני אדם. כן, בן אדם חושב שעכשיו הוא הולך להגיד איזה חידושים עצומים בתורה. הוא בא ואומר לחברו, בוא, תלמד איתי, כי אני הולך להגיד איזה חידושים נפלאים שלא שמעתם אוזן, על זה אומר המהר"ל, תיזהר. תיזהר, אתה לא יודע אם אתה תצליח לכוון לאמיתה של תורה. השני, אף אם הוא מכוון ההלכה, אני יודע אם יהיו לרצון נמרי פיו לזולתו. ואם לא יהיו לרצון, עדיין לא הועיל הדבר. ואין ספק כי כל פעולה שרחוק שיגיע הפועל אל תכלית כוונתו, אין ראוי שיפעל אותה פעולה, שלא יהיה פעולתו לריק ולבטלה. הדבר הזה אשר אמרנו, אף בדורות השלמים היה צריך לאדם זירוז יתר, שלא יהיה נכשל בזה. המהר"ל מכניס פה איזשהם סוגריים, ובמקומות אחרים, גם בתוך תפארת ישראל, מדבר על זה יותר באריכות. למהר"ל הייתה מלחמה גדולה, כנגד שיטת הלימוד בדורו, שיטת הפלפול, שלא הייתה בה בעיניו תכלית ראויה. וגם פה המהר"ל רוצה להגיד, כשאתה עוסק בתורה לעצמך,
אז גם אם אתה שוגג זה בסדר, אבל אם אתה עכשיו עוסק בתורה על מנת ללמדה לאחרים, לשים אותה לפני אחרים, אם אתה רוצה להנחיל תורה, פה אתה צריך הרבה יותר זהיר. כי אתה צריך גם להיזהר לשים לב שאתה מכוון לאמת, וגם לשים לב שהאמת הזאת שאתה מכוון אליה עוברת לזה ששומע את התורה מפיך. כלומר, שאתה יודע לראות שהדברים עוברים בצורה נכונה ובצורה מדויקת הלאה. אני רוצה להגיד משל למה הדבר דומה. אמרתי, ואני עוד כנראה אגיד הרבה פעמים בתקופה הקרובה, שהסיפור של הקורונה יש בו הרבה מאוד משלים בעבודת השם, ובעיקר בעיקר בלימוד ההלכה, כל התקנות שעוסקים בהם, וכן ככה ולא ככה, ואיזה תקנה, ומה עכשיו תקף ומה לא תקף, ואיך לאכוף את התקנות, זה דבר נפלא בעיניי, יש פה שיעור גדול, ואיך מייצרים הלכה. והרבה, אני חושב שזה יעזור לנו הרבה להנחלת ההלכה בעולם, וגם עבורנו להבין איך זה מתנהל. אבל אני רוצה לתת דוגמה מהסיטואציה של הימים האחרונים, ודיברו על זה שעכשיו, החל ממוצא שבת, היו תקנות חדשות. וכולם מבולבלים בלהבין את התקנות. ולוקח זמן עד שזה מתברר, היות ויושבים במשרד הבריאות ומתקנים את התקנות, הם כנראה לא מגדולי הדור בתקנות הלכתיות, אז הם לא יודעים איך לנסח את זה הכי מדויק שיש. אז זה קצת מסתבך בהגדרה, ואיך בדיוק להגדיר את זה בצורה כזאת, שנוכל להגיד שזה יהיה ברור ובהיר לכולם. אז בהתחלה אומרים ככה, כן, פרסמו שיש הגבלה של 100 מטר נשארה, אבל אז אמרו, אבל עד 500 מטר אפשר לצאת בשביל פעילות ספורטיבית. אז התחיל לנסות לפלפל בזה, רגע. אם עד 500 מטר אני יכול לעשות פעילות ספורטיבית, אז למה רק עד 100 מטר אני מוגבל? יש פה איזשהו היגיון שמנחה את איך שזה עובד, אבל ההיגיון הזה בעצמו הוא חלק מאיך אני מנחיל את זה לזולת. וזה מה שהמהר"ל אומר, כשאני עכשיו, זה לא רק שאני צריך להיות לכוון לאמת, אני צריך גם לדעת לגרום לזה שזה יהיה לרצון לפני מי ששומע ממני. לכן ממשיך המהר"ל ואומר בפרק ד' ברכות, לכל מסיימי ברכות בדף היומי, הם ודאי זוכרים את המשנה הזאת בעל פה, בכניסתו לבית המדרש מתפלל, כן, זה תפילת רבי נחוניה בן הקנה, יהיה רצון שלא יקשל בדבר הלכה, ולא אמר על טהור טמא, וישמחו בחבריי, ולא יקשלו חבריי בדבר הלכה, וישמח בהם עד כאן. אומר המהר"ל, הרי שאף בתלמידי חכמים גדולים, לב האדם נוטה לשמוח, כאשר ימצא בדברי זולתו חיסרון. שימו לב, זה מזעזע. לב האדם נוטה לשמוח אם הוא מוצא בדברי זולתו חיסרון. כי כל אדם בטבעו, ששמח בשלמות אשר יש לו על זולתו, ולכך מתפלל שלא ילך אחר טבעו, וישמח כשחברו נכשל בדבר הלכה, והוא אינו נכשל. כלומר, המהר"ל מבין שהמשפט הזה, כן, יש שם, הראשונים מביאים כמה פירושים, אבל הוא מבין, לא יהיה רצון שלא יקשל בדבר הלכה, ולא יקשלו חברי בדבר הלכה, ואשמח בהם, הכוונה פה ואשמח בהם, זה שאני לא אשמח בזה שחברי נכשל בדבר הלכה. בזה שיש חיסרון בדבריו. וזה שהוא לא מכוון מדויק לרצון השם. אומר המהר"ל בכל זאת, ואם כי יש לפרש ההפך, מה שאמר וישמחו חבריי בי, תפילה שישמחו חבריו בו, כן, להסביר, לא אמר על טהור טמא, וישמחו בחבריי, כוונה לא שהם ישמחו בחבריי, זה שאמרתי על טהור טמא, אלא שהם בכלל ישמחו, כאשר לא ייקשלו בדבר הלכה, אין המאמר סובל זה, שעדיין לא אמר שיאמר דבר הלכה, כן, אי אפשר להסביר את זה בפשט של המשנה. שהרי אמר בדרך שלילה שלא יקשל בדבר הלכה. ואולי לא יאמר דבר הלכה כלל, כי לא כל אדם יאמר דבר הלכה בבית המדרש. היה לו לומר, יהי רצון שאומר על טהור טהור, ועל טמא טמא, וישמחו חבריי בי. כלומר, אם הכוונה הייתה שהם ישמחו בי, ישמחו בשמחתי, אז היה צריך להגיד, לא, את לא הייתה לשון השלילית, לשון החיובית, אומר על טהור טהור ועל טמא טמא, ואז ישמחו בי חבריי. מזה שהתפילה אומרת על טהור טמא, ישמחו בחבריי, הכוונה הפוך, הכוונה שהם ישמחו בכישלוני. פירוש רשי זה להוכיח שגם ככה הוא מסביר. ואם הדבר הוא כך, בשלמי המעלה, כן, אם גם החכמים הגדולים, גם אצלם עלול להיות מקום כזה שבו הם יגיעו למצב שבו הם עלולים לשמוח בכישלונם של חבריהם, כל שכן בדור הבלתי שלם אשר כל דברי זולתו אינם לו לרצון, כי לא ילמד זכות על העומר, לא ילמד זכות על העומר. והרי הקושי מצד שני פנים, אמנם ינצל מזה, כאשר יכוון מעשיו אל השם יתברך, אשר הוריש של האדם התורה והחוכמה, גם אתה ייתן לו תורתו וידריך אותו בנתיבות האמת, כי מאיתו תצא תורה. אני חושב שזו נקודה מאוד משמעותית, גם כשלומדים, לא רק כשלומדים, גם כשלומדים בחברות, הרבה פעמים כשלומדים, בטח כשלומדים גמרא, אז כל אחד מנסה להסביר את הסברה.
מנסה להסביר מה הגמרא אומרת, ואז מתחילים להתעצם בלימוד, וזה דבר נפלא, כי אני צריך, הריתחא דאורייתא היא ודאי דבר חשוב וגדול, כשאדם לומד תורה, אז אדם מתעצם בתוך הלימוד, ותוך כדי שהוא מתעצם בלימוד, והוא אומר את הסברה שלו, הוא שומע את הסברה של חברו, וחברו אומר דבר שהוא לא נשמע לו טוב, והוא צוחק עליו, או שהוא מזלזל בו, או שהוא אפילו לא כלפי חוץ, אבל בליבו קצת מרגיש טוב, הוא לא ממש, הוא לא הרגיש, הוא לא חזק, החברות השלי. זה, על זה אומר, מזהיר אותנו רבי נחוניה בן הקנה, שניזהר. שניזהר לא להגיע למקום הזה, כמו שניזהר לא להיות בעמדה כזו, של, של ישמחו בחבריי, או של, הם יגשלו בדבר הלכה וישמח בהם. ועכשיו המשיך המהר"ל לנקודה מאוד חשובה, ביחס הכללי שלנו לתורה, ולכן זה נמצא פה בהקדמה, זה מאוד מאוד מפורסם ההקדמה הזאת של המהר"ל, אני חושב שחשוב לחזור עליה הרבה פעמים, היא גם מאוד משמעותית עבור כל אחד שמחנך את הילדים שלו ללימוד תורה, ובכלל, ביחס שלנו ללימוד תורה. אומר המהר"ל בפרק אלו נדרים, כן, הגמרא בנדרים אומרת ככה, אמר רב יהודה אמר רב, מה ידכתיב, כן, פסוק בירמיהו, מי האיש שחכם ויבן את זאת, על מה עבדה הארץ? כן? יש שם פסוק. ומי האיש החכם ויבן את זאת, הוא יבין על מה עבדה הארץ, כלומר למה נחרב הבית. אומרת הגמרא, דבר זה נשאל לחכמים ולנבואים ולמלאכים, ולא פרשוהו. כלומר, הם לא ידעו להסביר למה עבדה הארץ, למה עבדה הארץ, עד שפרשו הקדוש ברוך הוא עצמו שנאמר, ויאמר השם על עוזבם תורתי ולא הלכו בה. הגמרא פה לא מצטטת את כל הפסוק, אבל יש שם גם ולא שם, לא הלכו בקולי ולא שמעו בי, לא שמעו בקולי ולא הלכו בה. שואלת הגמרא, היינו ולא שמעו בקולי, היינו ולא הלכו בה. מה ההבדל? וזה אותו דבר. אמר רב, זה שהם לא הלכו בה, הכוונה שלא ברכו בתורה תחילה עד כאן. כלומר, מה הסיבה שבגללה עבדה הארץ? למה חרב בית המקדש הראשון? בגלל שלא ברכו ברכת התורה. כך אומרת הגמרא, שואל המהר"ל שאלה מתבקשת. ודבר זה מן התימה, שיהיה חורבן הארץ בשביל שלא ברכו בתורה תחילה? ולא בשביל עבודת כוכבים ומזלות, בגילוי עריות, ושפיכות דמים שהיו בבית ראשון. כן, הרי לכאורה, אנחנו יודעים, חורבן הבית היה על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. איפה נכנס פה הסיפור הזה של לדבר על שלא ברכו בתורה תחילה? ואיך אתה יכול להפוך, איך אתה יכול להפוך את שלא ברכו בתורה תחילה, לדבר כל כך משמעותי. אמנם ביאור זה, אומר המהר"ל, כי הדבר שהוא סיבה אל מציאות דבר אחר, הוא גם כן סיבה אל קיום מציאותו. עוד רגע נסביר ונבין מה הוא למה הוא מתכוון. ואל יקשה לך כי הנגר הוא סיבה לבניין הבית. וגם כל זה, בהיעדר הנגר, יישאר הבית קיים. דבר זה אינו. כי אין הנגר סיבה לבית, רק שהוא מקרב העצים יחד. בדבר זה הנגר פועל, לא עצם הבית. והבית נעשה מן הנגר במקרה. או יותר בשון המהר"ל, במקרה. על דבר שהוא סיבה בעצם אל מציאות דבר אחר, כל שכן שהוא סיבה לקיום שלו, שהרי היה סיבה שיהיה נמצא, כן, גם כן הוא סיבה לקיום שלו, ודבר זה מבואר במופת. אז בואו נסביר, כי זה באמת השפה המורכבת של המהר"ל, שחשוב להבין מה הוא מתכוון להגיד. הוא משתמש בו קצת בביטויים שראינו אותם גם בכוזרי, בהקשר הזה, בסיבה ומסובב, ובמקרה ובעצם, זה שני מושגים שהמהר"ל מאוד מאוד אוהב להשתמש בהם, הוא אומר כזה דבר, בואו נתחיל מהמשל שלו, הוא אומר, האם הנגר הוא הסיבה לבניין הבית? סיבה, הכוונה פה, האם הוא הדבר שבגללו יש בית, כלומר סיבה הוא מסובב, מסובב זה מה שנוצר כתוצאה מהסיבה. אז האם הנגר הוא הסיבה לבית? לכאורה, אנחנו בראייה פשוטה בדרך כלל חושבים שכן, הנגר, הוא בנה את הבית, כן, הכוונה פה לבית מעץ לצורך העניין. מהמערה לא נכון. הנגר הוא האומן שחיבר את החלקים אחד לשני. אז זה במקרה הוא עשה את הבית. אבל הסיבה לבית זה לא הנגר. זה עצם מציאות האבנים האלה או העצים האלה בעולם. זה הסיבה. אותו דבר
אומר המהר"ל לגבי התורה. כי, שוב, אני חוזר למשפט הזה ואז נבין אותו. הדבר שהוא סיבה אל מציאות דבר אחר, הוא גם כן סיבה אל קיום מציאותו. זאת אומרת, מה הסיבה שבגללה קיים בית המקדש? מה הסיבה שבגללה בית המקדש לא נחרב, או מה הדבר שגורם לזה שלא יהיה קשר לסיבה הזאת, וממילא בגללה בית המקדש נחרב? וזה מה שאומר המהר"ל, ולפיכך, אם היו מברכים על התורה תחילה, לומר ברוך נותן תורה לישראל, והיה אהבה אל השם יתברך במה שנותן תורה לישראל, כי זה עניין הברכה על התורה, שהוא יתברך מבורך על זה, ואוהב השם יתברך בשביל הטוב שנתן לו התורה. כן, זאת אומרת, מה זה ברכת התורה, אומר המהר"ל? ברכת התורה היא לגלות את זה שאני מבין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ולכן הוא נותן לי תורה. ואז היה זה סיבה גם כן שתהיה התורה מתקיימת בישראל. שהיה השם יתברך נותן בליבם לשמור ולעשות ולקיים. אף אם היו עוברים לפעמים מצווה אחת, היו חוזרים מיד לשמור ולעשות ולקיים. וזה היה מן השם יתברך אשר הוא סיבה לתורה, והוא גם כן סיבה שלא תתבטל. דומה לזה, כאשר הגיע נזק אל ענף היוצא מן האילן, אז העיקר שממנו יצא חוזר וגודל גידולו מן השורש, אשר היה סיבה לגידול שלו שיצא, ולא השורש אין קיום לאילן כלל. המהר"ל אומר פה נקודה, שוב, כדרכו, ואנחנו נפגוש את זה הרבה לאורך הדרך, אבל המהר"ל כדרכו אומר פה נקודה מאוד עמוקה. ביחס למה זה תורה והקשר שלנו לתורה. וזה משתקף דרך ברכת התורה. זאת אומרת, על פניו, במבט ראשון שטחי, ברכת התורה, זה רק, כמו שהוא אמר, כמו שהוא הזכר לנו מקודם, זה כאילו ברכה על המצווה, על הפעולה שאני עושה בתורה. אומר המהר"ל, לא, הברכה מסמלת את זה שהחיבור והקשר שלי לתורה עובר דרך ההבנה של מה היחס ביני, בין הקדוש ברוך הוא ובין התורה. שהתורה היא בעצם מתנת האהבה שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל. כשהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל תורה, בגלל גודל אהבתו אליהם, ממילא הם, כן, כמים הפנים לפנים, כשהם מקבלים את התורה כמתנה כזאת, יש להם שמחה והשתוקקות לעסוק בתורה ולגלות את האהבה של הקדוש ברוך הוא אליהם דרך התורה. וממילא כשזה קורה, אז גם אם פרט אחד מתוך פרטי התורה לא מתקיים כמו שצריך, אבל עדיין הכלל קיים. עדיין הקשר לתורה קיים. זאת אומרת, אומר המהר"ל, ברגע שהתבטל הקשר בין עם ישראל לבין התורה, אז ממילא התבטלה השייכות לתורה, ממילא אין תורה בעולם, אז ממילא עבדה הארץ. כן? כי לא הלכו בה. זה מה שהוא אומר כאן. ולפיכך, אילו היו מברכים בתורה תחילה, מה שהוא התברך סיבה לתורה, ונתן להם התורה, והיו דבקים בו התברך באהבה במה שנתן תורה ישראל, מצד הדבקות הזה שהיה השם יתברך סיבה גם כן שלא תתבטל התורה. אבל מפני שלא ברכו בתורה תחילה, שלא היו דבקים בו יתברך באהבה במה שנתן תורה לישראל, לא היה כאן סיבה מקיימת את התורה בישראל, ובאו לידי זה שעברו על התורה, ודבר זה גורם שעבדה הארץ. עמית, אתה שואל לגבי הנגר, לגבי או לגבי בית המקדש. מה שהמהר"ל רוצה להסביר זה שהקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין התורה, הוא לא, כן, שוב, זה הביטוי שהוא השתמש בו מקודם, הוא לא במקרה, הוא בעצם. זאת אומרת, הוא לא תלוי האם עכשיו קורית מציאות מסוימת חיצונית נקודתית או שלא. ולכן הוא אומר, וזה זה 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 קצת עמוק יותר, אני אגיד את זה קצת ביום יום שלנו, אבל צריך להיזהר לא לתרגם את זה באופן מוחלט ככה. בהמשך הוא גם ידבר על זה קצת, על היחס בין סגולה, כלומר בין דבר נסתר בפנימי לבין מה שמתגלה בחוץ. אבל מה העיקר בקשר בינינו לבין הקדוש ברוך? האם העיקר בקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה מה אני עושה, כלומר מה תכלס, כמה מצוות ביצעתי בשבילו היום, או האם אני אוהב את השם? אז פה, שוב, אני אומר, זה צריך פה זהירות באיך מגדירים את זה. אבל ברור
שסוף כל סוף הכל מתחיל מהנקודה הזאת שבה יש לי קשר עם השם. אם הקשר נשאר קשר והוא לא מתממש במצוות, אז יש לי בעיה. אבל השורש מתחיל בזה שיש לי קשר עם השם. זה הסיבה שגורמת למסובך. וזה עובד בכמה רמות. כלומר, זה עובד גם ביחס שביני לבין הקדוש ברוך הוא. וממילא זה מתגלה בתורה, וממילא זה מתגלה בזה שיש בית מקדש. עכשיו, ברגע שאין את התוכן הפנימי הזה, כלומר, אין את נקודת הקשר הפנימית ביני לבין הקדוש ברוך הוא, ממילא בנקודה הזאת אין סיבה, אין מסובב, בית המקדש נחרב. זה לא מחזיק, זה לא יכול לעמוד. עוד רגע הוא קצת ייתן לנו עוד רובד לזה. אבל מה שאם שוב, אם ניקח את זה לחיים שלנו, אז מה זה אומר לי כשאני מברך ברכת התורה? כשאני מברך ברכת התורה, אז אני לא רק עושה פעולה, גם בשאר המצוות יש מקום לעשות תשובה על זה שאני לא אעשה את זה באופן הזה, אבל ודאי בברכת התורה אני לא רק מברך על המצווה שבתוך הדבר הזה, אלא אני מתחבר לנותן התורה. וזה הדיוק פה שהמהר"ל רוצה להגיד. כשאני לומד תורה, על ידי ברכת התורה, אני מגלה שלימוד התורה הוא לא רק טכני, הוא לא רק אינפורמציה, אלא הוא התחברות לנותן התורה. בגלל שהוא התחברות לנותן התורה, אז הוא הופך להיות את זה שאני נמצא בסיבה שבגדדה יש תורה. זה נכון שבסופו של דבר העשייה היא זאת שתבטא את זה בפועל. טוב, לכן אמרתי שצריך להיזהר פה באיך שמגדירים את זה. ודאי שאני צריך שתהיה עשייה שתבטא את זה בפועל, אבל גם עשייה שמבטאת את זה בפועל, וזה מה שהמהר"ל אומר בחריפות ביחס לדור של בית ראשון, הוא אומר, אף על פי שהייתה שם תורה, היה יכול להיות שהם הצליחו לשמור על רוב התורה, אבל ברגע שאין את השורש של הקשר להשם, אז ממילא זה יוביל לזה שגם לא יהיה בפועל עשייה. וממילא זה יוביל לזה שיהיה חורבן בית המקדש. ולכן כל כך משמעותי שיהיה לי קשר לנותן התורה, ולא רק קשר לתורה במובן החיצוני שלה. אני ממשיך רגע בפנים. ואמרו, סליחה רגע, ולפיכך, אילו היו מברכים בתורה תחילה, מה שהוא התברך סיבה לתורה, ונתן להם התורה, והיו דבקים בו התברך באהבה במה שנתן תורה לישראל. מצד הדבקות הזה היה השם התברך סיבה גם כן שלא תתבטא לתורה. אבל מפני שלא ברכו בתורה תחילה, מה הכוונה שלא ברכו בתורה תחילה? לא המילים, אלא שלא היו דבקים בו התברך באהבה במה שנתן תורה לישראל, לא היה כאן סיבה מקיימת את התורה בישראל, ובאו לידי זה שעברו על התורה, ודבר זה גורם שעבדה הארץ. שוב, זה חריף על מה שהמהר"ל אומר, אני אגיד את זה רגע עוד פעם לדור שלנו, ואני אומר את זה עוד פעם בזהירות, אל תיקחו אותי למקום הזה שבו זה חד משמעית ככה, אבל כן אני רוצה להגיד את זה באופן הזה, שגם אם עכשיו אני אצליח לגרום באופן חיצוני להרבה מאוד יהודים לשמור מצוות, אז אם אין לזה בסיס, קשר עם השם, אז זה לא יחזיק. ואם זה לא יחזיק, ממילא זה יתבטל בסופו של דבר. אז נכון שאהבה, שעשייה מבטאת אהבה. ואני מסכים מה שצוקר אומר זה, השאלה פה מה העיקר ומה התפל היא שאלה מורכבת קצת, כי בפועל, ביום יום, ברור שרוב ההתנהלות היא עשייה. רוב מה שאני עושה בפועל בסופו של דבר זה באמת לעשות, זה אין ספק. אבל עדיין, השורש והוא הסיבה למסובב, חייב להיות הקשר שלי עם השם. ועוד פעם אני אומר, גם אם תהיה עשייה, ואפשר לראות את זה לצערנו בעיניי, אפשר לראות את זה הרבה בדור בית, של בעלי תשובה, שראו הרבה עשייה, וראו הרבה קשר למייסה של היהדות, אבל לא הרגישו את הקשר, לא חוו את העוצמה של החיבור, וממילא, בגלל שלא הייתה עוצמה של חיבור, אז לכן לא, הם לא התחברו לזה בעצמה. הם לא הרגישו שזה מדבר גם אליהם. אז אני עוד פעם, המהר"ל לא בא להמעיט מהחשיבות של העשייה הגשמית, הוא מדבר על זה בהמשך, ודאי שכן. אבל הוא רוצה לחדד ולהסביר עד כמה השורש פה הוא חשוב של היסוד של הקשר.
ומעניין שהוא מביא את זה לידי ביטוי דווקא בברכת התורה, שהיא דוגמה פרקטית, היא דוגמה מעשית, כלומר אני צריך לברך ברכת התורה, אני צריך להגיד את זה משהו, אבל אני צריך להגיד את זה במקום שבו אני מכוון לזה שזה יוצר קשר ביני לבין נותן התורה. וזה מאוד משמעותי. ואמרו, פה הוא ממשיך, הוא חוזר לגמרא שראינו בנדרים, דבר זה נשאל לחכמים ולנביאים ולמלאכים ולא פרשו עד שפרשו הקדוש ברוך הוא בעצמו, פירוש ששלוש מדרגות הן. מדרגה אחת היא מדרגת החוכמה, שיש לאדם בתחתונים מה שיכול האדם להשיג. כן, יש, שאלו לחכמים, זה למה שאפשר להשיג בשכל שלהם. המדרגה השנייה היא מדרגת הנבואה שהיא על הנביאים, שהם בני אדם שהם בעולם הזה, הוא בא להם רוח הקודש מעליונים, כלומר הוא פה, אבל הוא מקבל איזה הערה מלמעלה. המדרגה השלישית היא ההשגה שהיא בעליונים, כי המלאכים הם עליונים. זאת אומרת, יש פה שלוש מדרגות, המהר"ל כדרכו, ושוב אנחנו נראה את זה גם הרבה, מאוד אוהב לנתח, מאוד מאוד, יש לו אמון מאוד גדול בדברי חז"ל ובעומק שלהם, הוא מאוד אוהב לנתח אותם ולהסביר עד כמה זה, עד כמה הם מדויקים. כן, עדי, בכבוד. הרב, היו כמה שאלות בצ'אט על המשל של הבית. אז אני חושב שהתייחסתי נראה לי מה ששאלתי תמיד, האם הוא התכוון לנגר או התכוון לבית המקדש. אני חושב שכשאנחנו מדברים על הנגר שהוא נתן, אז זה מובן שהוא בעצם רוצה להגיד, הנגר הוא לא הסיבה. הנגר הוא רק המקרה, כלומר הפועל שהיה שם בדרך. הסיבה היא האבנים עצמם והקיום שלהם בעולם. בית המקדש פה, הסיבה שהוא מביא את הדוגמה של בית המקדש על מה עבדה הארץ, בית המקדש הוא רק חלק מתוך התהליך, התהליך הוא בעצם השראת שכינה בעולם הזה. על מה עבדה הארץ, למה אין השראת שכינה? כי אין קשר לנותן התורה. וזה שאמר דבר זה נשאל וכו'. כן, אז שוב, ההתחלה של הגמרא שם זה דבר זה נשאל לחכמים, לנביאים ולמלאכים. כי מה שהוא יתברך סיבה לתורה, שימו לב, הוא יותר עליון מן מדרגת חכמים, נביאים ומלאכים, כי אלו כולם הם עלולים ומסובבים, כלומר כולם הם תוצאות של, ואינם מגיעים אל הדבר שהוא מצד העילה דווקא, ומצד העלולים אין ידיעה לזה. כלומר, למה הם לא ידעו לענות? למה החכמים והנביאים והמלאכים לא ידעו לענות על השאלה על מעבדה הארץ? כי השורש פה הוא עמוק יותר. כי האהבה והקשר בינינו לבין השם הוא יותר גבוה גם מהחוכמה, כלומר אי אפשר להשיג את עומק האהבה הזאת בעולם הזה, וגם מהנבואה, שזה השראת שכינה מרוח הקודש מעליונים, וגם בהשגה של המלאכים אי אפשר להשיג את מה זה הקשר בין השם לבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. כי אף אם היו נותנים הסיבה שעבדה הארץ בשביל שחטאו, לא היה זה סיבה לאיבוד הארץ. כלומר, גם אם הם היו אומרים, זה גלל החטאים, זה לא הייתה הסיבה. כי אם חטאו, היה השם יתברך מקיים התורה בהם, והיו חוזרים למוטב. רק הסיבה היה שלא ברכו בתורה תחילה, וזה בא להם עיבוד הארץ. ואילו היו דבקים בו יתברך במה שנותן תורה, אז היה השם יתברך עמהם במה שנותן התורה להם. וכמו שהיה הוא יתברך סיבה למציאות התורה בהם, היה גם כן סיבה לקיום התורה בהם, ולא עבדה הארץ. אבל אתה שלא היו מברכים בתורה תחילה, ולא היו דבקים בו יתברך במה שנתן תורה לישראל, גם כן לא היה השם יתברך עמהם לקיים התורה. וזה היה גורם שעבדה הארץ. כלומר, התהליך הוא כזה שברגע שנרפא, יש רפיון בקשר בינינו לבין השם, אז ממילא זה גורר אחריו את זה שעבדה הארץ. שימו לב חז"ל אומרים את זה בהקשר אחר, אומרים חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אומר לטיטוס, קמח תחון תחנת. אז המהר"ל בעצמו במקום אחר מסביר שמה זה קמח תחון תחנת? ששוב, לא היה פה חיות רוחנית. התהליך כבר התחיל, התהליך קרה בגלל זה. בגלל שעם ישראל כבר לא היה, זה לא אותו חורבן, אבל התהליך קורה בגלל שכבר עם ישראל נמצא במקום שאין לו קשר לנוכחות של השם בתוך המקדש, ולכן המקדש לא יעבוד. אם אנחנו מגבילים את זה למה שהמהר"ל אומר, אם המעשה שלי, כן, כמו שהבעל שם טוב היה הרבה פעמים מביא את ישעיהו הנביא, על ותהי יראתכם אותי מצוות אנשים מלומדה, בסוף אתה עושה, למה לירוב זבחיכם? הקדוש ברוך הוא בא בטענות לעם ישראל, למה אתה עושים את זה אם אין את הפנים, אם אין את התוכן, אם אין את הקשר, אם אין את האהבה ביני לבינכם, אז זה לא שווה את זה.
אומר המהר"ל, דעלי כשלך למה לא היו מברכים בתורה תחילה. כאילו, מה הבעיה שלהם? תברכו בתורה תחילה, נסגור את הסיפור, מה? תחסכו מאיתנו את הגלות הזו. שאין פירוש הברכה, הדיבור בפה בלבד. בוודאי הדיבור בפה היו מברכים, כן? זה לא שהם לא היו מברכים, היו מברכים, אבל הכוונה על הברכה בעצמה היא אהבה, הגמורה והדבקות אל השם יתברך, לאהוב השם יתברך במה שנתן תורה. וזהו עניין הברכה. ואין כל אהבות שוות, כי אהבה אמיתית היא אהבה בכל לב ובכל נפש. וכדכתיב ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, ולא היה להם אהבה גמורה אל השם יתברך במה שנתן התורה, נתן התורה לישראל, ובפרט על הטובה הגדולה, שהיא התורה, שהיא טובה על הכל, שיש לברך השם יתברך ויתעלה שמו על זה בכל ליבו, וכפי הטובה העליונה לא היו מברכים בכל ליבם. זאת אומרת, אני חושב שזה, המהר"ל פה אומר משהו מאוד מאוד חזק גם עבורם. כשזה נאמר מן השפה ולחוץ, זה בסדר, אז נכון, יצאת ידי חובה, עשית את המצווה. אבל איפה הקשר? איפה ההבנה של עד כמה השם יתברך אוהב אותנו, ובגלל גודל האהבה שהוא אוהב אותנו, נותן לנו את התורה. ואני חושב שאפילו בימים האלה אנחנו נראות את זה במידה מסוימת, באופן יותר חזק, שמה קורה כשאנחנו נאלצים להתרחק מהתורה ומהתפילות, וממקומות התורה, ובתי המדרשות בטלים. הקדוש ברוך הוא בא להגיד לנו, אוקיי, עד כמה אתם אוהבים את זה? עד כמה אתם משתוקקים לזה? עד כמה זה חשוב לכם? עד כמה זה חלק מהחיים שלכם? וזה עוד הזדמנות להוכיח את הדבר הזה, כלומר, עוד הזדמנות להרגיש עד כמה אני באמת רוצה את זה. ולכן אני חושב שזה אחריות שמוטלת אלינו, דווקא בימים האלה שאנחנו לא נפגשים פנים בפנים, ושהכל יותר מרובב כזה ולא פשוט, עד כמה אני בוחר בחיבור הזה לתורה, עד כמה אני באופן אקטיבי מחליט שאני חלק מהדבר הזה. עכשיו שימו לב למשפט הבא שהמהר"ל מביא, והוא... נקודה מאוד מאוד כואבת. וזהו שאמרו שם, בגמרא בנדרים שם גם כן, מפני מה אין תלמידי חכמים מצויים, שיוצאים מהם תלמידי חכמים, מפני שאין מברכים בתורה תחילה. כן, למה לא מצוי שהבן של התלמיד חכם הוא גם תלמיד חכם בעצמו? הבן של הרב הוא הפושטק, איך זה? למה זה קורה ככה? אומר המהר"ל, כי אף אם היו מברכים בפה, מכל מקום דבר הזה שהוא נתינת התורה, צריך לברך השם יתברך בכל ליבו, ובזה יש לו אהבה גמורה אל השם יתברך. ואף אם הוא תלמיד חכם והוא צדיק גמור, רחוק הדבר הזה שיברך השם יתברך בכל ליבו, על נתינת התורה כפי הראוי. זאת אומרת, אפילו שהוא תלמיד חכם, הוא עוסק בתורה הרבה, אבל הוא לא מספיק מעריך את גודל המתנה שהשם נתן. יותר מזה, אומר המהר"ל, ועוד כי התלמיד חכם, ליבו דבק אל התורה, כי חביבה התורה לומדיה, ובשביל אהבתם לתורה, הדבר זה מסלק אהבת המקום בשעה הזאת שבאים ללמוד. כי כאשר באים ללמוד תורה ואהבתם אל התורה, אין בלימוד שלהם אהבה אל השם יתברך במה שנתן התורה. כי אין אהבה לשניים. כי כל אהבה היא דבקות בנאהב, ואם דבק בזה, אינו דבק באחר. ולפיכך אהבת התורה שהיא חביבה עליהם. דבר זה מסלק שאין הברכה בכל ליבו אל השם יתברך במה שנתן התורה. זה מזעזע מה שאמרנו. הוא בעצם אומר, ככל שאתה יותר עוסק בתורה, אתה יותר אוהב את התורה, אבל אתה אוהב את התורה. אתה אוהב את השכל שבתורה, את ההתלהבות שבתורה, את החוכמה שבתורה, אתה לא אוהב את נותן התורה. כלומר, כשאתה תלמיד חכם גדול, הסכנה שאתה, זה יהפוך להיות חלק ממך, יהפוך להיות משהו שאתה מחובר אליו, אבל לא מקשר אותך להשם, היא מאוד גדולה. והיא גורמת לזה ש... אתה עלול להיות במצב כזה שבו אתה לא תהיה עסוק בלברך ברכת התורה. כלומר, לא תהיה עסוק בלברך השם יתברך בכל ליבו. וזה אומר המהר"ל שאין מברכים בתורה תחילה, ולפיכך אין יוצאים מהם תלמידי חכמים. כאילו היו אוהבים אותו במה שהתורה נמצא מאיתו יתברך, היה השם יתברך גם כן סיבה לתורה לצאת מהם תלמידי חכמים. ואתה שהם דבקים ורדופים אחר התורה עצמה בלבד, ואינם דבקים בו יתברך, ומה שהוא יתברך סיבה לתורה, לא היה יוצא מאיתם תלמיד חכם שיש בו תורה. שאין כאן הסיבה המשפיע את התורה או התלמיד חכם. וזה שאמר הכתוב ולא שמעו בקולי נגד התורה עצמה, ולא הלכו בה, שלא לקחו התורה עם סיבתה, כי לקיחת התורה עם סיבתה נקרא הליכה בתורה לגמרי.
עצה פשוטה, אומר לנו המהר"ל, אתה רוצה שהבן שלך יהיה קשור לתורה, הכל תלוי ועד כמה אתה קשור לתורה. כן, אני אגיד כמה סיפורים בעניין הזה. קודם כל, סיפור ידוע מרב משה שפירא, זה צלבה של הרב יהושע השליטה, שהוא היה אומר, שאלו אותו איך מחנכים ילד לתפילה. זה קשור קצת לענייננו מכיוון אחר. איך מחנכים ילד לתפילה? אז הוא היה אומר, מה הבעיה העיקרית? הבעיה שאתה מנסה לחנך אותו לתפילה. אז כשהאבא מנסה לחנך את הילד שלו לתפילה, אז הילד יגדל לזה שהוא צריך לחנך את הבן שלו לתפילה. הוא לא יתפלל. אבל אם האבא מתפלל, אז גם הילד יתפלל. וזה אותו דבר נכון גם בלימוד תורה. על המהר"ל הזה, הרב דודי, פעם הרב דודי אמר לנו כזה וורט, הוא אמר שיש אחת הבעיות של... נגיד ששניים למדו ביחד באותה כיתה, האחד הפך להיות איזה גביר גדול, והשני הפך להיות איזה רב. ומרביץ תורה ברבים. ואז הבן של הגביר מגיע הביתה ואומר לאבא שלו, אבא, אתה יודע, שמעתי היום שיעור של הרב הזה והזה. אז אבא אומר לו, הרב הזה, הוא היה איתי בכיתה. אומר לו, אתה יודע, הוא אמר ככה, אומר ככה, ככה הוא אמר. נחמד, הוא ידע משהו, למד קצת משהו, היה טוב, זה כשהיינו ביחד, אבל עזוב, אני מכיר אותו, הוא ידע, מה החבר'ה? ואז מה מתפתח אצל הילד? הילד לא מצליח לפתח אהבת תורה, כי הוא רואה שאבא שלו מתייחס לתלמידי חכמים באופן כזה של... אני מכיר אותו, שמעתי עליו, פגשתי אותו, ראיתי אותו, אני יודע מה... מה, לעומת זאת, כשהוא מרומם את הדבר הזה, אז זה הופך להיות משהו שהוא יקר בעיני הילד שלו. זה מאוד קשור למה שהמהר"ל אומר פה, כי המהר"ל אומר, אם התלמיד חכם, ופה המהר"ל אומר את זה עוד יותר חריף, אבל אם התלמיד חכם בעצמו, כל מה שהוא מתלהב מהתורה, זה ודאי אם התלמיד חכם באמת לא מתלהב מהתורה, כלומר אם התלמיד חכם ההתלהבות שלו זה מהרכב החדש לשכן, והתורה זה בעיניו כזה, נו, בסדר, בואו נלמד, מה לעשות? אז ודאי שהבן שלו לא יתלהב. אבל אם התלמיד חכם מתלהב מהתורה, מהשכל, מהחוכמה, מהלוגיקה, מהיופי, וזה דברים אמיתיים שיש בתורה, אז הבן שלו יתלהב מזה. אבל אם התלמיד חכם, מה שהוא מתלהב ממנו, זה מהקשר והדבקות אל השם דרך התורה, ושוב, אם הוא יתלהב באופן מופשט בלי התורה, אז גם הבן שלו לא יהיה לחיבור לתורה. אבל אם הוא רואה שאבא שלו מרגיש שזה מה שמקשר אותו לקדוש ברוך הוא, זה מה שיוצר את הקשר, אז גם הילד יקבל אל תוכו את המקום הזה של המעלה של לימוד תורה. וזה אגב, הוא לא חייב לקרות רק באחד שלומד 16-20 שעות ביממה. זה יכול לקרות גם אם אני לומד שעה ביממה, גם יש לי התלהבות מהשיעור שלי ואני מסביר לילד שלי שאני זוכה עכשיו ללכת להתקשר בנותן התורה על ידי תורתו, וכמו שבתניה הוא מעריך בזה וכו', אז זה יוצר תפיסה אחרת, זה יוצר מציאות אחרת בתוך הבית שלו. ומפני זה, אומר המהר"ל, לא יודעים דבר זה, לא חכמים, ולא נביאים, ולא המלאכים, כי דבר זה מגיע אל הסיבה הראשונה בפרט, ואין מגיע אל המסובב, כלומר הנברא, הדבר היוצא מן הסיבה. וכל אלו הם עלולים ומסובבים, כלומר החכמים והנביאים והמלאכים הם עלולים. ולכן פרשה הקדוש ברוך הוא בעצמו. וכן אם אין תלמיד חכם מברך בתורה תחילה, אין לוקח את התורה עם סיבת התורה. סיבה הכוונה, מי שגרם לתורה. יש כאן הסרה והפסק, ואין יוצאים ממנו תלמידי חכמים. כמו מי שלקח אילן ולא שורש, אשר ממנו האילן. אז אין נמשך פרי ממנו. ולפיכך, אם מברך בתורה תחילה, יוצא מהם תלמיד חכם ועושה פרי. ניקח כאשר האדם מכוון בתורה להשם יתברך, אשר נתן התורה, גם כן השם יתברך מציל אותו מן השגיאה, ויאיר עיניו בתורתו. טוב, ההמשך, יש פה עוד המשך להקדמה, לא נקרא את כל ההמשך של ההקדמה, בהמשך הוא בעצם לוקח את פרק י' בתהילים, ומראה איך דוד המלך מדבר פה על כל ההקבלות של מעלות התורה, אפשר למי שרוצה יכול לראות את זה בפנים. אני רוצה לסכם את זה ולהסביר למה המהר"ל מוצא לנכון להקדים בספר של תפארת ישראל את הדבר הזה. יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, ושימו לב, אנחנו לאט לאט נתרגל לצורה שבה המהר"ל לומד דברים. המהר"ל מביא לנו דברי חז"ל, ובעצם דרך דברי חז"ל רוצה להראות לנו את השורש. וזה מה שחז"ל אומרים פה בגמרא הזאת. דבר זה נשאל לחכמים, לנביאים, למלאכים, זה לבוא ולהגיד לנו שהדבר הזה הוא מאוד מאוד גבוה, הוא מאוד עליון. כלומר, יש פה משהו שעלינו איתו עוד מדרגה ועוד מדרגה, וככל שעלינו גבוה יותר, גילינו שעדיין לא הגענו עד לשורש שלו, עד שהגענו לקדוש ברוך הוא בעצמו. כלומר, הקשר בינינו לבין השם, דרך התורה, הוא הקשר הכי ישיר. הוא הקשר שמחובר להשם יתברך בעצמו.
והתפקיד שלנו בתוך זה, במערכת היחסים הזאת, היא קודם כל להעריך במובן הפשוט של זה, אבל להתחבר לעומק הזה של, של מה משמעות נתינת התורה מבחינתנו, ועד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ונותן לנו את התורה. והעיסוק שלנו בתורה והרצון שלנו להשתעשע בתורה הוא בגלל גודל אהבתנו לנותן התורה. וההבנה עד כמה הוא אוהב אותנו וזה שהוא נתן לנו את התורה. והמהר"ל אומר, זה משנה את כל התפיסה שלי ביחס לקשר שלי לתורה. הקשר שלי לתורה עכשיו הוא לא איך אני מספיק עוד קילומטראז' בתורה, איך אני סוגר עוד מסכת, שזה דבר חשוב, שוב, אני לא מוותר עליו ולא מזלזל בו. אבל לא זה מה שקושר אותי. מה שקושר אותי זה שאני מגלה בתורה עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב. ואומר המהר"ל, בוא נשנה את המבט, וזה מה שהוא יסביר לנו בעריכות מהלך הספר. בוא נשנה את המבט שכשאני לומד תורה, אני בעצם כל תורה שאני לומד, אני רק מגלה יותר עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב. וזה נקודת מוצא אחרת לחלוטין על התורה. ממילא כשאני מברך ברכת התורה, אז החיות היא הרבה יותר גדולה. אני חושב שיש לנו התעוררות לקראת ברכת התורה מחר, בעזרת השם, איך לברך אותה בשמחה ובהתעוררות. בזה סיימנו את ההקדמה. אנחנו נעצור פה, בעזרת השם בלי נדר, בפעם הבאה אנחנו נתחיל את הספר עצמו, בתקווה גם להתקדם ככה בקצב קצת יותר מהיר, כדי להגיע לאיזה כמות, ושוב, כמו שאתם רואים, בשפה של המהר"ל, שלא כמו הכוזרי, שבה היה לנו הרבה יותר על מה להתעכב, כי הוא דרש פה, יש הרבה דברים שהמהר"ל אומר מכמה זוויות, לכן אנחנו נקרא את זה יותר ברצף, נתקדם יותר מהר בעזרת השם, כדי גם לקבל תוכן רחב יותר, שיאפשר לנו להבין את המהלך של המהר"ל פה בתוך הדבר הזה. זהו, בעזרת השם יתברך. אני קודם כל, פעם הבאה, אני מכין אתכם לזה שפעם הבאה אתם הולכים לשבת בפרצופים חשופים. כי נמאס לי ללמד קוביות שחורות. אמרתי את זה גם בכמה שיעורים שעברתי. אנחנו ננסה כשיעור, לא כל אחד יתחבא מאחורי הנעילת וידאו שלו. זה אחד. אורי צבי שואל מתי השיעור צור בה. אז אנחנו קבענו ברביעי, שאלה אם אנחנו מזיזים ל8:30, עדי לא ענה לנו עדיין תשובה סופית על העניין הזה, הוא צריך לברר עם כולם. כלומר, החשבון היה של אם נתחיל ב7, אז יוצא בדיוק על מנחה מאיריב במניין שנתחדש, ולכן אולי ראוי לעבור ל8:30. אז עדי רכז את התשובות מכם, האם 8:30 זה סביר. אנחנו בעזרת השם יום רביעי מתחילים הלכות מליחה, שהם בעיניי אומנם משמעות הזויות, אבל יש בהם פרקטיקה. ואני מקווה שגם אנחנו נעשה איזה שיעור אחד, ואחר כך נעבור ממש ללחוד בשר בחלב בפועל. אז הכיוון הוא 8:30, עדי יוודא את זה ויאשר סופית מול כולם, בעזרת השם. שר כוח, בשורות טובות, כל הנשארים לדף יומי, תישארו כבר. עשו הפסקת סיגריה וחזרה לדף יומי. בשורות טובות, כל טוב. Yeah.